מסופר על אבא ובן שהלכו ביחד בדרך, כשהאבא בעצם רוכב על החמור והבן הולך לצעוד. הם הולכים בדרך, פתאום פוגשים אותם שתי אנשים, אומרים לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? הבן שלך ילד רך בשנים, הולך ברגל, ואתה, בן אדם מבוגר, רוכב על החמור. אתה יודע לך שזה לא יפה. האבא שמע מה שהם אמרו, ירד מהחמור ונתן לבן לרכב על החמור. הם עוברים עוד קילומטר ואז שוב פוגשים אותם כמה אנשים. הוא, תגיד לי, ילד, אתה לא מתבייש? אתה ילד צעיר, אתה הולך, יושב ורוכב על החמור, ואבא שלך בן אדם מבוגר, הולך ברגל, זה נראה לך נורמלי, אתה לא מתבייש? הבן שמע מה הם אומרים, וקיבלו את עצתם. ואז האבא הצטרף לבן, ושניהם ביחד רכבו על החמור. הם ממשיכים ללכת, ואז שוב פעם פוגשים אותם אנשים. תראה, אתם לא מתביישים. שתי אנשים, החמור הזה מסכן. אתם לא מתביישים, ככה אתם עושים לו, תרחמו עליו, פסד רחמים, צער בעלי חיים. הם שמעו את זה, וירדו שניהם מהחמור. הם ממשיכים ללכת, ושוב פעם פוגשים אותם אנשים. הוא אומר, תגידו לי, אתם אנשים טיפשים? יש לכם חמור ואתם הולכים ברגל? לפחות שאחד מכם ירכב עליו. הם לקחו את החמור ושמו אותו על הראש. את התגובה החמישית אתם יכולים לתאר בעצמכם. תדעו לכם חברים, כל מה שתעשה, תמיד יהיה מישהו שיהיה לו מה להעיר לך. לפעמים אנחנו נמצאים בשלבים של התחזקות. רוצים לעשות איזשהו סוויץ' בחיים, להתקדם טיפה קדימה, לשנות, לפעמים גם במראה החיצוני. אבל מה יגידו? מה יחשבו עליי? תדע לך, זה בחיים לא ייגמר. תמיד יהיה לאנשים מה להגיד עליך. גם אם זה יהיה טוב, אם זה יהיה לא טוב, לאנשים תמיד יהיה מה להגיד. תעשה את מה שאתה הכי שלם איתו, מה שאתה הכי מחובר אליו. לך עם האמת שלך, אל תתייחס לאף אחד. שיהיה לנו בהצלחה.